שלום לכולם. המחלקה הערבית באוניברסיטת בר אילן צריכה לפתוח מפגש מיוחד. המוזה שמנגנת את המילים ויחסי יוצר יצירה בחברה רב-תרבותית. זהו מפגש של שני יוצרים עם השירה הראשונה בישראל ומחוצה לה. יצירותיהם תורגמו לשפות רבות, והם שניהם יונקים משתי השפות האחיות, עברית וערבית. העורך האחד הוא פרופסור נעים הרייבי, יליד הכפר מע'אר, שכתב את עבודת הדוקטורט שלו על שירתו של אור צבי גרינברג. בנוסף להיותו מתרגם פורה מעברית לערבית ולהפך, ולצד פעילותו האקדמית והפדגוגית, פרסם פרופסור הרייבי פרקי שירה רבים בעברית ובערבית. ביניהם, כך תיארתי שם סיכול לפוסול, חזרתי אל הכפר בחמישה ממדים, משאיר את הכעס לאחרים, כל העונות, כמו כן חיבר רומן וסיפורים קצרים ומרגשים, בין היתר בקובץ חיילים של מים. בן שיחו הוא דוקטור לשם כבוד, הסופר אלי אמיר, שעלה מעיראק. אמיר הוא בוגר האוניברסיטה העברית וספר בספרות ערבית והיסטוריה של המזרח התיכון. בצד פעילותו הציבורית כתב אמיר יצירות שהיו לנכסי צאן ברזל בספרות העברית, אשר תורגמו לשפות אחרות, ביניהן לערבית, ואנחנו נדון בכך היום. בין יצירותיו ניתן למנות את תרנגול כפרות, מפריע חיונים, אהבת שאול, יסמין ומה שנשאר. אני מבקשת כדי לפתוח את המפגש לדון ביצירה האחרונה לעת עתה. תחילה, פרופסור הרי, מספר לנו על הקובץ האחרון שלך, כל העונות, ונודה לך אם תקרא בפנינו קטע על פי בחירתך, מתוך הקובץ האחרון. אתה שומע, טוב? שומע? כאן או שם? שלום לכולם. אני מודה למחלקה ולפקולטה שהזמינו אותי להופיע בפניכם. תודה מיוחדת לכל השמות שהזכרת. ויש לי ידיד נפש כאן, דוקטור בסילוס. הרבה תודה על ההתחשבות ועל ההתעניינות. אני אעדיף לפתוח בקריאת שיר דווקא, ואחר כך אומר, כי הספר כל העונות הוא לא קובץ, כמו שהוא אוסף של שירים נבחרים מכל הקבצים. שם השיר, וגויים רבים ינהרו. וגויים רבים ינהרו לשם, ואני ביניהם אהיה אדם שיישא לאדם שיר. וחיטטו לאיתם חרבותם לאיתים. לאיתים יישאו חניתות, לאיתים יישאו מזמירות, ואני ביניהם אהיה אדם שיישא לאדם שיר. אויבים הם לפעמים חברים. וגבורת הסוסים בזכות פרשים. חיילים המתים במלחמה לעולם יהיו חללים. וכל החיים בשלום בזכות המוות האיום. משוררים בחייהם ובמותם משוררים הם. ואני ביניהם אהיה אדם שיישא לאדם שיר. כינורות אינם חמים לעולם אם אינם בידי האדם. בקיץ כשחמות האבנים, רוח להם ואולי דם. האדם טועה לפעמים, וכועס ורוגז ומגדף ואולם, בשכוח שערה ישכח ויומר להדם. ומנגינות אחרות ינגן, ואני אהיה ביניהן אדם שיישא לאדם שיר. ירושלים של מעלה למעלה, ירושלים של מטה למטה. קח נא יחידתך שאהבת, ויקח לי את אהובתי. נעלה אותן לאמצע, והיו לאחת שחוברה לה, ואני וגויים רבים ינהרו לשם, ואני ביניהם אהיה אדם שיישא לאדם שיר. תודה. יפה מאוד.
הספר או האוסף הזה שנקרא כל העונות, אני רציתי שיוציאו אותו במקום קובץ חדש. כי בתקופה שהתחלתי לכתוב ופרסם, ההתקבלות שלי כמשורר שכותב בעברית לא הייתה מובנת מאליה. בכלל ההתקבלות של משורר, של סופר, בתקופה ההיא, כשאני מדבר לפחות על שלושה עשורים ומעלה, לא הייתה מובנת מאליה, והייתה עדיין מניפולציה של הממסד הממלכתי, האקדמי והספרותי, במיוחד אצל מוציאים לאור. אם לא הוצאת ספר בספריית פועלים או בקיבוץ המיוחד או בשוקן, לא נחשבת לסופר או למשורר. ומטבע הדברים, כשעוד לא הכניסו את היצירה שלך לספרי הלימוד, בכל החטיבות, לא נחשבת, לא נתקבלת כסופר. אז לכן רוב הספרים שלי שיצאו לפני התקופה הזאת, לא הייתה להם מהדורה שנייה או שלישית וכן הלאה, וחששתי שמה ילכו לאיבוד. עדיין גם לא היו מחשבים. ואז ביקשתי באמת לעשות אוסף, ואני בחרתי את השירים מכל הספרים, וזה הסיפור של הקובץ או של האוסף הזה, אין לו שום משמעות אחרת מלבד העובדה הזאת. והעדפתי לקרוא את השיר הזה, שהוא מאוחר יותר מאותה תקופה, כי היה לי פעם סיפור עם השיר הזה. במשרד החינוך, בזמנו, לפני הרבה זמן, ביקשו ללמד את השיר הזה כיחידת לימוד, ותמיד בהפעלה של התלמידים שאלו, ניסו לשאול את התלמידים, מי לדעתכם יכול היה לכתוב שיר כזה, ומעולם לא הייתה אפשרות שהתלמידים יחשבו שמשורר ערבי כותב את השיר הזה, כי גם הרקע, גם תבניות התשתית וגם האסוציאציות כולן בעצם סיפורים מקראיים. ובזה יש אמירה, שמשורר לא יהודי, משורר ערבי יכתוב עברית, ולא יכתוב בעברית כפי שאני מנסה תמיד לעשות את ההבחנה, כלומר עברית לפני ולפנים. וזו אחת התופעות שאנחנו בדרך כלל מתווכחים עליה, מרצים עליה, מנסים לחקור אותה. כשמשורר לא כותב בשפת אמו, האם הוא עניין הזהות, איך הוא נקשר אל יצירתו או כתיבתו, אבל זה נושא העומד בפני עצמו. תודה רבה. אלי, אמן, נשמח אם תספר לנו על היצירה האחרונה שלך, מנקודת המבט שלך. טוב, אני גם, שלום. וקודם כל, מאוד נעים לי להיות עם נעים, חברי כאח לי, זאת לא פעם ראשונה שאנחנו מופיעים יחד. בית להופיע כאן, ותודה רבה לך, בשמחה. הילה, ותודה רבה לכל מי שנתן יד. ואני גם כן אחרוג מהפרוטוקול ואקרא קטע, ואחר כך אני אדבר. הקטע שאני קורא הוא מיסמין, לא ממה שנשאר לרומן האחרון. יסמין, מי שיודע, הוא סיפור אהבה בין יהודי לבין ערבייה פלסטינית. ויש בו קווים אוטוביוגרפיים, כבר הציעו לי מיליון דולר לגלות מי זאת יסמין ואיפה היא נמצאת, אם היה לי באמת רומן איתה, או שסתם המצאתי את הרומן, ולא הסכמתי לספר, כך גם לכם לא אספר. אבל יסמין, בהתפתחות הרומן, בהתפתחות היחסים, בזה הוא בעצם הסיפור של שני העמים, שני הנרטיבים, הפלסטיני והיהודי-ישראלי, ושניהם בני אותה תרבות, שניהם בני אותו רקע, והדבר המוזר הוא שיסמין מסרבת לדבר איתו, לא, היא לא מדברת איתו ערבית, שזאת שפת אמו ואמא, ולא מדברת איתו עברית, שזה שפה ששניהם בעצם רכשו כאן, כי היא
נולדה בתלביה וגדלה בתלביה. אלא מתעקשת אחרי מלחמת ששת הימים, כאמור, לדבר איתו באנגלית, בשפה זרה. ואחרי הרבה זמן נרקם ביניהם סיפור אהבה. אבל סיפור אהבה הוא לא כל כך פשוט, שהגשר שלו הוא בעיקרו, בעיניי לפחות כקורא, הוא גשר מתחיל מהגשר התרבותי בין השניים, והערכה ההדדית לאט לאט שהם רוחשים אחד לשני, וגם עצם העובדה שהיא מרכזית, שבעצם הם אנשים בעלי שני תרבויות. התרבות המקורית שלהם, במקרה הזה היא ערבייה, במקרה הזה הוא יהודי, אבל יחד עם זה רגל במזרח, רגל במערב, והיא באה אליו לחדרו. ואני לא צריך להגיד לכם מה המשמעות אחרי חודשים רבים של פגישות שהיא באה לחדרו. הטמבל הזה לא עושה מה שנדרש ממנו. בטעמיו שלו כדאי לקרוא את זה. והם מתחילים להשתקר, השניים. ובשלב מסוים מרוב התסכול שלה היא עולה על השולחן ושוברת לו את כל הכוסות ואת כל הצלחות, לא משאירה לו שום דבר, והיא נואמת לו איזה נאום בג'יברי שהוא לא מבין כלום ממנו, אחר כך היא מתחילה לבכות. ולפני זה היא שואלת אותו שאלה ואני אקרא לכם עמוד אחד. איזה עמוד זה? שואה? איזה עמוד? באיזה עמוד? 3-5-2. כל פעם אתה מתהפך לי. נורי, מי אתה? מה אתה עושה איתי? עם הכוס ביד והרבה ערק בראש, שטפו מפי הדיבורים גלים גלים. אני יהודי אבן ערב, שמעריך את נפלאות המערב. שומע מוזיקה קלאסית בבוקר ומוזיקה ערבית בערב. ציפור נודדת בין שני עולמות, רגל פה ורגל שם, ולפעמים מתבלבלות לי הרגליים. אני מסוכסך עם עצמי, ועם מי שאמורים להיות אחיי. פעם קרוב להם ופעם נחרד מהם. אני מתגעגע לחידקל. ולתקלים, ולביתי בבגדד, אך לעולם לא אחזור לשם, לא אהיה אזרח בדרגה שנייה. אני כועס עליכם הערבים, כעס נורא. אתם לא יודעים להשלים. לא מוכנים לקבל את האחר ולהתפשר. ופשרה אינה חולשה. היא לדעת לוותר כדי לקבל יותר. יסמין, את יודעת שבשפה הערבית אין אפילו מילה אחת שמשמעותה פשרה? יש מוסאוומה ויש חלווסת, מיקוח ופתרון ביניים ואין פשרה. אני אוהב את המזרח, את המשפחתיות, הנימוסים, החום האנושי, הצבעים, הריחות, הצפיפות, הזיעה, אבל המזרח גם מאוס עליי בסרחונו. בצביעות ובבוגדנות, בפנאטיות העיוורת ובאכזריות, ואני מעדיף את הפתיחות, הניכור והריחוק האווריריים של המערב. אני ישראלי, דובר עברית, שחולם בערבית יהודית, שפת האם שלי, הבית החם שלי. מזגתי לעוד כוסית. בשפת אמי ובערק הזה, אני קרוב אלייך יותר מאשר לרבים מבני עמי. ועכשיו תדעי לך יפתי, הקפריזה הטיפשית שלך לדבר איתי דווקא באנגלית משגעת אותי. יסמין, השפה היא מפתח הלב. מתוך הרומן של אלי אמיר שיצא בשנת 2010 ושמו
מה שנשאר. אקדים ואזכיר ש-80 פלוס... אפשר להרים את הווליום הזה פה? יש מישהו שעושה ניסים? שומעים. בעיה זה אני לא שומע. אני אקדים ואזכיר ש-80 פלוס זה הכינוי של אחת הדמויות ברומן. שלא מדעת, עודד אותי 80 פלוס לכתוב. אותי, שמעולם לא כתבתי יומן או רשמים מנסיעותיי רבות, והנה עכשיו אני כותב באדיקות, והמחשבה על קיומן של המחברות הללו, שאולי ישמרו בעתיד משהו ממני, ממלאת אותי התלהבות ותחושת סוד. משהו חייב להישמר. החיים, כבר אמרו זאת לפניי, הם צל עובר, הרף עין. אתמול הייתי ילד, והיום אני מבוגר ועוד מעט אזקין. עם המחשבה הזאת נרדמתי בלילה. בלילות, בשעות בילותי, דפדפתי במחברות הגדולות ולא האמנתי שהתמלאו. האם אכן ככה כותבים? אוחזים קצה חוט מלולאת הזיכרון ומושכים? כל חיי חשתי יראת כבוד כלפי סופרים. אל ימים. הרומן הזה, מה שנשאר, עוסק רבות בבחירות שאדם עושה, שעומדות בפני אדם בחייו, ובהתמודדות שלו איתן גם כעבור שנים רבות. נושא נוסף שהעיסוק בו הולך וגובר ככל שהעלילה מתקדמת, הוא נושא הכתיבה. עד כמה תהליך הכתיבה של הגיבור ברומן תקף גם לגביך? האם גם אצלך תהליך הכתיבה מתחיל בכך שאוחזים קצה חוט מלולאת הזיכרון ומושכים? הנס הזה של אחיזת קצה חוט לא כל יום קורה. הוא קורה לי עכשיו ברומן חדש שאני כותב, שאני משתגע ממנו, כי כבר כתבתי 500 עמודים ויש לי עוד 500, ואני יודע שיזרקו אותי מהעיר, וגם אם יוציא אותו לאור, אני לא מכיר את המשוגע שיחזיק עמוד של 1,000 עמודים ביד לפני השינה. לא עובד. אז במקרה הזה זה עובד לי ככה כאילו במשיכת חוט. בדרך כלל ברומנים האחרים שכתבתי, הכתיבה הייתה תהליך מאוד קשה ומאוד מיוסר. קשה ומיוסר מפני שלא טבעי היה לי לכתוב בשפה העברית. נעים נגע בזה טיפה. גדלתי בבגדד ולמרות שהגעתי הנה בין 12.5, הייתי צריך לרכוש את השפה העברית כשפה שנייה, ורכשתי אותה מהאוויר, אל תשאלו אותי איך. למדתי גם בבית ספר הערב, תכליתי ישר רק לקבל בגרות. באוניברסיטה בכלל למדתי שפה וספרות ערבית. ויום בער אחד כשהתחלתי לכתוב, ידעתי, כבר גיליתי שאני לא יודע עברית. והעברית הזאת היא ממזרתה חמקנית וסקסית ומושכת, וככל שאתה מפשיט אותה נשאר עוד מה להפשיט ועוד לגלות ולדעת, ופתאום ראיתי שאני לא מסוגל לכבוש אותה, זאת אומרת מקסימום אני יכול, פה משהו, שם משהו, אבל ממש להרגיש בעומק. אז כל פעם שאני מדבר בציבור או אנשים קוראים אותי ומחמיאים לי על השפה, אני חושב שהם מדברים על מישהו אחר ולא עליי, כי כמה שאני לומד אותה ואני כותב אותה, ועד היום אני ממשיך כמובן ללמוד אותה, היא עדיין איננה חלק ממש עמוק, כמו מעיין שנובע ממני, נניח כמו אנשים שלמדו בישיבה. היום שאני חושב, אם אני חוזר על חיי עוד פעם, אני אלך ללמוד בישיבה. לא יהיה בנוער הגבעות, תירגעו לגמרי. אני אהיה מהפכן בישיבה, אלמד עברית ואברח. השאר לא מעניין אותי. אני חושב שהשלב הכי יפה בכתיבה, שבו באמת אחיזת החוט מושכת אותך אחריה, היא כאשר אחת הדמויות, או כמה דמויות, שזה נס עוד יותר גדול, מתחילה לקרום עור וגידים ולמשוך אותך מבחינת מושכני בערוצה. זה קרה ככה עם יסמין. לא התכוונתי שהיא תתפוס נפח כל כך אדיר ברומן. לא יכולתי בכלל לשלוט עליה מהבחינה הזאת. או זה קרה במה שנשאר, חבורת החולים הזאת שיושבת באותו חדר,
הילה, את יודעת כמה בתהליך העריכה שעשיתי, מחקתי מהדו-שיח ביניהם, מהמונולוגים ביניהם. בשלב מסוים, דמות מסוימת מתחילה לקרום עור וגידים, ומתחילה, הסופרים נוהגים לומר, וגם מבקרים, כותבת את עצמה. יש בזה משהו. היא כותבת את עצמה תחת הפיקוח והעין הרואה והעורכת של הקורא עצמו. אבל הסיפור נמלן רובד רובד, ואתה חי איתו 24 שעות, גם בשינה אתה חולם עליו, וכל פעם אתה מוסיף משהו חדש. וכל פעם הדמות נגלית. זה כמו שכל פעם אני מסתכל עלייך, אני מקווה שאני לא אביך אותך, אני מרגיש עוד רובד ביופי שלך, ועוד פעם ביופי שלך, ועוד סומק בפנייך, ועוד איזה זווית שלא ראיתי קודם. נחליף נושא, אתם רואים? ואני עוד יכול להמשיך בזה, כי כל פעם שאתה כותב על הדמות, או מתוודע אליה, או מתקרב אליה, הנה עכשיו היא גם מספיקה לי, ויש לה פה איזה עורק פתאום ש... משהו אדיר, נהדר. הכל מוקלט. הכל מוקלט, בסוף אני פה אקרה משהו. מנהון להון. זו הטרדה. זה נקרא הטרדה? לא בפני קהל, כי זה רק מילולית, כן? לא אמרתי כלום, אני מתאר את הפנים, שלא תהיה הטרדה. אז כל פעם הדמות נגלית, עוד פן אחד נגלה ממנה, כמו שאנחנו נגלים לעצמנו. תהליך הגילוי העצמי שלנו, הוא לא מסתיים לעולם, ולעולם איננו מגלים ממש לעצמנו, על אחת כמה וכמה, על הדמויות שאנחנו כותבים עליהן. פרופסור ריידי, אתה עוסק הן מכתיבת פרוזה והן מכתיבת שירה. ספר לנו כיצד מתנהל תהליך הכתיבה שלך, שתף אותנו בדינמיקה של הכתיבה, הרעיון, הגיבוש שלו, אם יש טיוטות, אנחנו רוצים לשמוע על התהליך. רק ארשי לי להתייחס למילה פשרה שדיבר עליה אלי. נכון, אין בערבית פשרה, אבל יש פושר, פטר. מעלום. אותו שור. השקיעה, כן. כן, אין פשרה במובן פתרון שבאמצע. כן. יש גם חוויה בעברית שאין דוגמתה בשפות אחרות. זה לא experience וזה לא בדיוק adventure. כן. אבל לאחרונה רציתי להשתמש במילה בערבית שהייתה פעם קיימת בעברית, היא כבר לא, אבל בערבית היא כל כך יפה. אוחדוניני. חודן בערבית הוא חוצן, חוצן. המילה קיימת בעברית. כן. אבל לא אומרים אומרים מכניסיני תחת כנפיך. יהי חיכך מקלט ראשי, זה יחדוניני מילה אחת. אז תמיד יש בשפות מילים יפפיות כאלה שאין דוגמתן בשפה אחרת. אבל זה... כשאתה אומר יחדוניני זה גם חבקי אותי. זה יותר. חבקי לי. זה יותר. אני יודע מה זה יותר. כן. אבל המציא אותי באמת אל ליבך. חודן זה חיק. ודאי, ודאי. חוצן. זה מה שאנחנו רוצים כל הזמן. כן. והאינטראקציה הזאת. אני לא אטען לרגע שאני כותב פרוזה, פרוזה צריכה... כן, כנראה יש לכל משורר איזה סיפור או שניים, שהוא רוצה להיפטר לי. צריכה נשימה ארוכה, צריכה לשבת, הרבה פרוזה, הרבה יותר קשה כנראה, לפחות מבחינה טכנית ופרוצדורלית ודברים אחרים. לגבי תהליך היצירה, זה אחד הדברים הקשים ביותר שאפשר לענות עליו. אני לא חושב שמשורר קל לו לדבר על תהליך היצירה שלו. והרבה, זאת אומרת, כשאני בא ללמד על תהליך היצירה, אז אני יכול להשתמש בלא זכיתי באור מן ההפקר של ביאליק, שירה הוא גבר של אורי צבי גרינברג. אני יכול להשתמש בפילוסופיות של האסתטיקנים, כמו אל שטראוס ושלי, כן, אחרים. אני לא יודע, כזאת, אתה לא יכול, והדבר הכי קשה זה לדבר על תהליך היצירה של עצמך. אפילו שטראוס קורא, כשהוא רוצה לדבר על האומנות או על היצירה הספרותית, על השירה האומנותית,
הוא קורא לזה, להבדיל משירה אחרת, משירה סתם. ואני אשתמש, אני זוכר, אני לא יודע, הדור הזה ודאי לא, אבל הדור שלנו זוכר את שמעון הלקין. כן. פרופסור הלקין. אני זוכר כשהוצאתי את ספר השירה הראשון שלי, שלחתי לו עותק, והוא כתב לי על גלויה, לא יודע מה, עדיין היום יש גלויות, אבל פעם כתבו על גלויה, במילים האלה בערך. אינני יודע עד היום כיצד השירה עושה מהעצב שלנו משהו כל כך יפה. זה אולי השירה. היא מנסה האומנותית, הנצחית, הגדולה. ולפעמים השירה, לא ברוחה או במהותה, אלא במבנה ובתבניות שלה, היא עניין של קונטקסט ושל זמן ומקום. זאת אומרת, אם אני מדבר על השירה הרומנטית, ואז אנחנו צריכים לדבר גם על שלי וגם על קולריץ' ווורדסוורת' ואחרים, ובמקביל, זו תקופה רומנטית בעצם, והרומנטיקה שונה מן השירה הקלאסית ושונה מהשירה המודרנית, לפחות במבנה, בהתייחסות. אני לפעמים, כשאני מלמד על ז'אנר, או מה זה ז'אנר, אני אומר ז'אנר נקבע על פי ההתייחסות שלנו אל האובייקט. איך אני מתייחס לאובייקט יוצא הז'אנר, כי אני יכול להתייחס בכמה ממדים או בכמה אפשרויות. אם אני לוקח את הנושא מוות במובן הכללי, אני יכול לכתוב קינה על מוות, אני יכול לכתוב הספד על מוות, אני יכול לכתוב שירה רעיונית על מוות, מה שעושה לנו, אני יכול לכתוב בלדה על מוות, אם המוות יש ביסודו איזו החמצה. אז ברגע שאני בא לכתוב, אין לי מושג למה אני כותב עכשיו, ולמה דווקא עברית ולא ערבית? ותמיד שואלים את השאלה הזו, אלי הזכיר איזה שפה חולמים. אני אניח לתשובות המתוחכמות שבדרך כלל אני עונה עליהן, אבל אני לא יודע אם אני לא יכול לחלום על יהודים בערבית, או על ערבים בעברית. אחד המשוררים הערבים שכתב פעם שירה עברית, טובה אגב, ממש מצוינת לדעתי, ברבות השנים, כששינה קו או עמדה פוליטית או לאומית, הוא אמר, I'm writing in Hebrew because I want to un-Jew the Hebrew language. To un-Jew, להוציא את היהודים. זו השפה היחידה שאי אפשר להוציא ממנה את היהודי. אי אפשר. זו השפה היחידה שהיא גם דת וגם לאום וגם שפה וגם היסטוריה. כשאני לא יכול טוען בריטישייז, איך אני אגיד? בריטישייז. זה אנגליש לנגוש. אני לא יכול להגיד שאני רוצה להוציא את האסלאם מן הערבית. כי הערבית היא גם אסלאם, והיא גם נצרות, והיא גם יהדות, והיא לא שפה לאומית. היא שפת תרבות של הרבה לאומים תחת הכותרת הזאת. ולכן, האם העניין הזה הוא קשור בתהליך היצירה או לא, אין לי מושג, זה צריך לחקור אותו. אבל אני אסיים, אני לא יודע כמה זמן, אם בכלל, יש לי עוד, אני אסיים דווקא בביאליק. ולא באורי צבי גרינברג, כי שם זה עניין של קולקטיב, ולא כתיבה אינדיבידואלית של הקולקטיב. ביאליק אומר, זה עניין של הרגשת אסון, כמו פטיש שמכה על סלע הלב, ואז הניצוץ יוצא. כלומר, אם אתה מרגיש בצער הזה ואתה רוצה לבטא אותו, אז אתה מתחיל לכתוב, ובאיזה שפה, אם יש בזה ויכוח עם אלוהים,
אני כותב את זה בעברית. אם אין בזה ויכוח עם אלוהים, אני כותב את זה בערבית, כי קל לי יותר להתווכח עם אלוהים בעברית מאשר בערבית. אתה עונה כבר לשאלה, אני, ברשותך, אני אוסיף רק משפט אחד, כי נעים אמר שהוא לא יכול לחלום בעברית על ערבי או לכתוב בעברית. בגרמניה, כאשר יצא לאור מפריח חיונים, הוזמנתי לפרנקפורט ליריד הספרים הבינלאומי הגדול, ויצא ככה שהטלוויזיה שם ראינה חמישה סופרים, ביניהם סאראמאגו, שזה אתה קיבל פרס נובל, ואותי ועוד שלושה סופרים אמריקאים. ומסתבר שהמראיין שלי היה שני ערבים קודם בערב קריאה על מפריח חיונים. עכשיו אצל הגרמנים זה עסק. יושב לו עוד מעלתו הסופר אפנדי באמצע, לצד ימין יש לו איזה בלונדינית לעניין, שהיא קוראת את הטקסט שלו בגרמנית, לא משפט השניים, אלא היא קוראת חצי שעה, משהו כזה, לפעמים 40 דקות, ולצד שמאל שלו יושב מי שמנהל את הערב. והוא אומר לי, אלי, לפני יומיים ראיתי אותך בערב הספרותי, איך הרגשת, כמובן כיהודי, גרמניה, נאצים, שואה, כל מה שרוצים, איך הרגשת כששמעת את הטקסט של הספר שלך בשפה הגרמנית? אמרתי לו, תשמע חביבי, באוזן שמאל שמעתי את השחקנית קוראת את הטקסט בגרמנית. בעיניי עקבתי אחרי הטקסט בעברית. ובאוזן ימין שמעתי את אבא שלי מספר לי את הסיפור בערבית. עכשיו, וזה הסיפור, את מפריח חיונים כתבתי בערבית, את יסמין כתבתי בערבית, את אהבת שאול בעברית, את מה שנשאר בעברית, את תרניגוליה, את כפרות ומחלת יעלוז, פיצוחים מעורבבים, כן, פה, גם ערבית, גם עברית. זאת אומרת, אני מאוד מאוד מזדהה עם נעים בנקודה הזאת, שהיא כל כך חשובה, לשמוע את הסיפור שלך מפי הגיבור שלך בשפה שלו, בנגינה שלו. אם ארצה לדבר על חתיכה אמריקאית, וואוולי, אני צריך לשמוע אותה מדברת את האנגלית שלה, ולפי זה לנסות להביא אותה לקורא. בשיר במחשבה שנייה אתה אומר, הייתי בהחלט מתלבט בתואר הפשוט משורר בשתי השפות האחיות החורגות, ערבית שעדיין חושבת בשם קלאסית, ועברית שנוסעת למערב מימין ושמאל. וגם בשירים רבים אחרים אתה מתייחס לשניות, להיות תמיד בין שני כוחות, בין שני צמתים, בין כיוונים, מזרח מערב, בין שתי שפות. נשמח אם תתייחס לבחירות שלך כיוצר דו-לשוני בחברה רב-תרבותית בכל הנוגע לשפת הכתיבה ולקשר שלה לנושא הכתיבה. אתה הזכרת את הוויכוח עם אלוהים כשאז זה צריך להיות בעברית. נשמח אם תתייחס גם לנושאים אחרים, גם אהבה למשל, והקשר שלה לשפת הכתיבה. כן. לכל שפה ישנו הריתמוס הפנימי שלה. גם, אגב, גם שטראוס מדבר על הריתמוס, גם שלי מדבר, וגם לאה גולדברג בחמישה פרקים ביסודות השירה, במבוא, היא אומרת שהדבר הכי חשוב זה הריתמוס, הריתמוס הפנימי. כי בכל אדם ישנה איזו רגישות מיוחדת פנימית לריתמוס השפה. בכלל, על אחת כמה וכמה, כשהשפה הופכת לשיר. אני אתמול בערב, משום מה, חשבתי על מה שעומד להיות היום.
טבעי, נורמלי. ואני אמרתי, אני אצהיר ככה, במשפט אחד, שאני, יכול להיות שאני סכיזופרני, אבל אין לי פיצול אישיות. יש דואליות, אין ספק. יש דואליות בכל אדם. אני זוכר פעם, כשיוסל ברשטיין, זכרונו לברכה, בבית הספרים הלאומי בירושלים, ביקרתי אותו, כשעבר מיידיש לכתיבה בעברית, אמר לי, תשמע נעים, יש שניים שרבים בתוכי כל הזמן. אני אמרתי, אשריך וטוב לך, יש לי חמישה בפנים שרבים כל הזמן. אז הדואליות הזאת, או הרב ממדיות שבתוכנו, היא לא עניין של שפה מבחינה טכנית. ולכן, גם כשאנחנו מדברים על ריתמוס פנימי של שפה, ואני כל הזמן, כשאני מדבר כל כך על קסמיה וגדולתה של הספרות העברית, של השפה העברית, אני חייב תמיד להזכיר שהשפה הערבית היא שפה כל כך יפה, כל כך עשירה. היא שפת השיר. העם הערבי הוא עם עשיר. זה לא מוריד מערכה של זו, אבל מה הבעיה? הבעיה של השפה הערבית היא שוב הדואליות. כי אנחנו חולמים, מרגישים, מדברים בשפה המדוברת. ואנחנו כותבים בשפה ספרותית. גם שם אנחנו עוברים משפה לשפה. כי כמעט מלבד מילים דומות, אין כל קשר בין שפת הדיבור הערבית לבין השפה הספרותית. זה תחביר שונה, זה דקדוק שונה, זה שימוש שונה. השפה הערבית הספרותית עד 50 השנים האחרונות, אולי קצת יותר, קצת פחות, הייתה השפה הכי שמרנית בעולם. הייתה השפה כמעט קפואה. כלומר, עד היום יש לך בעיה עם התחביר של השפה, עם הדקדוק, עם הלשון. עכשיו בעולם האינטרנטי, הורסים את השפה הזו, זאת אומרת, כי לא הייתה תקופת מעבר אל הפתיחות, אל הליברליות, אל הגמישות של השפה. קופצים משפה ערבית קשה אל תוהו ובוהו, כי לא הייתה תקופת מעבר. לא כן בשפה העברית. תוסיפו, למה אני אמרתי להתווכח עם אלוהים או לא? קשה להתווכח עם אלוהים בערבית, כי אנחנו תרבות מאוד שמרנית, מאוד... דרך אגב, אני חושב שאלוהים דיבר את השפה הערבית של יהודי בגדד. אגב, דיאלקט מאוד יפה, מאוד יפה. לכן. כן. למה אני מתכוון? אני לא מזמן כתבתי שיר בערבית תחת הכותרת אלף לם מים. התנפלו עליי, איך אתה מעז להשתמש בכותרת מהקוראן. אבל הערבית קיימת לפני הקוראן, והאותיות הערביות קיימות לפני, אבל מישהו מנסה להקפיא את השפה, לעשות אותה לקדושה כדי שלא תוכל לשחק בה. לעומת המקרא, העברית, המקרא כל הזמן מתווכח עם אלוהים. גם כשמשה קיבל את לוחות הברית, ולא יודע מה היה שם, הוא היסס, הוא לא היה בטוח, כי אנחנו רוצים תמיד להרגיע משהו פנימי אצלנו, להיות בטוח. ואז עולה להר ואומר, הראנה לי כבודך. הוא מפציר בו, הוא מתחנן, שיראה לו משהו, פניו, את היד שנתנה לו את לוחות הברית. ואז אלוהים אומר לו, ולא יראני האדם וחי. וכך, גדול מלכי ישראל מוצא את עצמו על הגגות, תאהב במישהי מרחוק, שולח את בעלה למלחמה, כדי להתחתן את זה. זה הומניזציה של החיים. זאת אומרת, הוא רוצה להגיד לנו, גם גדול הנביאים היה כבד פה,
גם רצה לראות את פני אלוהיו, וגדול מלכי ישראל היה בן אדם לכל דבר, ויכול ליפול באהבתה של אישה יפה. ואיוב, סיפור איוב, אין דוגמתו. איוב שאנחנו מקבלים אותו כסמל לאיפוק, לסבלנות, לגזירה, לגורל. כמה פעמים הוא התווכח עם אלוהים? כשהוא אומר לשלושת מרעיו שבאו מתימן, אני רוצה שיעל יראה לי את עצמו כדי להגיד לו שאתה לא צודק במה שאתה עושה לי. אחר כך הוא שר את השיר הנפלא, הוא אומר, יובד יום אבלד בו. הוא מקלל את היום שבו הוא נולד. יש דברים וחז"ל שרוצים להתווכח עם אלוהים, הם שמים את כל הוויכוח הקשה והכבד בפי נשים אומנם. בכוונה תחילה, כי נשים דעתן קלה. אז שרה מתווכחת עם אלוהים, וליאה וחנה ורבקה וכולם מתווכחות עם אלוהים. למה? כי שרה לא שואלים אותה כשלוקחים אותו, את הבן היחיד לעקידה. כלום, לא מתייחסים אליה. זו יצירה נפלאה. ואם נדבר על האהבה, אני אקצר. יש לנו את דוגמת אחד השירים היפים ביותר בהיסטוריה האנושית. את שיר השירים אשר לשלמה. שיר שכולו אירוטיקה. אני פטור מהעניין האליגורי, מהגישה האליגורית. אני לא מסתכל על אהבת אלוהים וכנסת ישראל. אני לוקח אותי השיר אל שלמה המלך, אוהב הנשים, החכם באדם, העשיר בעולם, שהתאהב באותה אישה יפהפיה, מלכת שבא. כן, ונכתבו שם אחד הטקסטים היפים ביותר. זה אירוטיקה, שיר שכולו אירוטיקה. לכן הסכיזופרניות או הפיצול או הדו-לשוניות או הרב-לשוניות שכולם מסוכסכים, זה רק עושה לי יצירה יותר טובה. כלומר, שאלו אותי, פעם אומר לי עורך של הוצאה לאור שהבאתו לו ספר טקסט בעברית, אחד הספרים האלה, אומר לי, אתה שם לב שאתה כותב כמעט עם משקל? מאיפה הבאתי את המשקל הזה ואת הריתמוס הזה? מהערבית. קשה לי להגיד שירה בלי שיהיה איזו מוזיקה, איזה ריתמוס, אני מביא את זה מהערבית. ודבר אחרון, ממש אחרון, אני אומר לפעמים, אני רוצה להיות ירושלים. אני רוצה להיות ירושלים, כדי שהחלק המזרחי שבי והחלק המערבי שבי יפסיקו לריב. יעשו איזה אחת שחוברה לה, ותוכי. כולם. זה נמצא רק בתוכנו, או בחלומנו, או במאוויינו, או בשאיפותינו. אני לפעמים אומר לאשתי, הייתי רוצה להיות במאי קולנוע. שם אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. אבל אי אפשר. השירה, אתה יכול לעשות בה כל מה שאתה רוצה. ועוד דבר אחרון, שלי מדבר על הקשר בין מוסר לבין ספרות. זו בעיה. והוא מדבר על ההיסטוריה של הספרות, עמים כשהושחתו מבחינת המוסריות, לא פרחה האומנות אצלהם. הממד הערכי של המוסר הוא בעייתי. בתוך האומנות, בתוך היצירה. ודווקא כאן אנחנו מתווכחים לפעמים עם ניטשה שאומר, האומנות היא מעבר לטוב ולרע. אז גם זה חלק מהבעייתיות, כמה אני מוסרי, כי בשפה הערבית אני חייב אפילו כמעט צוחק לפעמים. יגידו לי בסוף, נו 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 מה לקח. עדיין כל המורות שלנו
שואלות את התלמידים בכל טקסט, מה הלקח? נו, באמת, תארו לעצמכם שמונליזה עם 10 שנות יצירה, אנחנו נשאלנו מה הלקח ב-15 שניות. 10 שנים לקח לו לבחור. עד שתגיעי לשם, אני אגיד שאני ממש מודאג לבריאותו הנפשית של נעים. מפני שהוא המשוגע הזה, המשוגע הזה רוצה לבוא לירושלים, לאחד בנשמתו את מזרח ומערב, אללה יסתור. פה, לא אני עולה, היא באה לכאן. תן, אז אני גר בירושלים, לצערי הרב. ויש שם לא שני עמים ושתי תרבויות, יש 50, הם יפצעו אותך בסכינים חדות. מה קרה לך? אתה לא תדע עם מי לפשר בין השניים, ובסוף לא יצא, לא ישאר לך שום דבר. עדיף תישאר ככה, מסוכסך, תמשיך לכתוב יפה, תעזוב את ירושלים, חליה על אללה, אללה כולו לא מוצח לאחד בינה. אלי, בהקשר זה. אתה כותב בעברית, אבל אתה כותב על הרבה תרבויות. עולים חדשים מול צברים, מזרח מול מערב, יהודים וערבים. חלק לא מבוטל מהקונפליקטים ביצירות עוסק או מתבסס על שונות או גיוון תרבותי. עד כמה הניסיון האישי שלך לגבי מפגש תרבויות אחרי עלייתך ארצה בא לידי ביטוי ביצירות? כמה מתוך זה אתה משקע? ביצירות. אם אתה יכול גם להתייחס בהקשר הזה להתקבלות של הספרים שלך בארצות ערב, תודה. כל מה שיש לי אני משקע בכתיבה שלי. וכל מה שלמדתי וחוויתי והתנסיתי אני משקיע בכתיבה שלי. ואני מאוד פוחד לזייף. והבעיה שלי תמיד הטיונינג, האם אני מקשיב לעצמי כשאני כותב, או אם הדברים באים ממני כשאני כותב, או אני מסגל אותם מבחוץ. עכשיו, לא רק שאני חוויתי את מה שחוויתי, אלא רצה המקרה, וזה כנראה לא כל כך מקרה, שגם עבדתי במשרד ראש הממשלה כיועץ לענייני הערבים, והשקעתי שנים טובות לעבוד עם בני דודיי ואחיי הערביים, ומיד אחרי זה עשיתי קפיצה לעסוק בעלייה בכלל, בקליטת עלייה, ששם בכלל נחשפתי כמעט לכל העליות שבאו, ואחרי 16 שנה עברתי לעבוד בעליית הנוער, ושוב גם שמה, כל סוגי העולים שאתם יכולים לענות על דעתכם שבאו לפה, שלא לדבר על ההתנסויות כמובן באינספור נסיעות ומפגשים עם עמים אחרים שם. כך ועדיין אני רעב, זאת אומרת, עדיין יש מה לגלות, ועדיין יש מה לדעת, ועדיין יש פנים אחרות, וזה משתקף במה שאני כותב. ואם הכתיבה מצליחה, סימן שהקשבתי לעצמי את הקשב הנכון ומצאתי את המוזיקה המתאימה, כי גם נמצא בינינו המשורר אייזק סלון מירון, חברנו הטוב של שנינו, גם הוא יודע כמובן, הבעיה היא הטון בכתיבה, לא רק בשירה, אלא הטון אפילו יותר קריטי הייתי אומר, לשמור את הטון הנכון ברומן. ומרגע שאתה מתחיל לכתוב, אם זאת היא המוזיקה של הרומן, אם תפסת אותה, אתה הולך איתה. עכשיו, לעניין של העלייה, יש עוד משהו שקצת עוזר לי, אני חושב. בנעוריי הייתי שחקן חובב. שיחקתי עם יורם גאון, לא תאמינו, והייתי מקבל תפקידים ראשיים. ולא מזמן היה אירוע 90 שנה לכבוד יצחק נבון, ואני דיברתי שם ביורם הנחה את הערב, ויורם אמר לקהל, במה שיחקנו יחד בקולנוע אדיסון בלהקת חובבים. עכשיו אני לא צוחק, כי לימוד המשחק והיכולת לשחק, היא משמעותה היכולת להיכנס לדמות אחרת.
ואין כתיבה בלי כניסה לדמות האחרת. אם אתה רוצה לכתוב נכון על מישהו אחר, אתה חושב להיכנס, אתה צריך להיכנס מתחת לאורו ולחוש אותו. אולי המחמאה הכי גדולה שאני קיבלתי בעניין הכתיבה הייתה במצרים. כשיצא הספר יסמין לאור, הנה אני, הילה ביקשה שאני אביא אותו בשביל שאני אראה לכם אותו, כן? זה דבר מעניין, הספר הזה יצא כמו שאתם רואים בהארד קאבר, והוא לא פחות ולא יותר על ההרם והג'מוריה המפיצים שלו, שזה דבר ללא תקדים. והספר מופיע גם עם שתי הקדמות, עם המתרגם והמוציא לאור, שלמעשה שתי הקדמות האלה הם מין הצטדקות למה הם מוציאים ספר של סופר בערבית ומביאים אותו במצרים. אגב, הספר יצא תורגם במצרים, יצא לאור במצרים, והגל הראשון של השיח המצרי על הספר הזה, ולא היה עיתון, ולא היה שבועון, ולא היה ירחון שלא התייחס ליסמין, הסיפור היה שהם תקפו את המתרגם ואת הדר נשר, את ההוצאה, מה הם מוציאים, חותמים חוזה, אללה יסתור, ומוציאים ספר של סופר ציוני ישראלי, שומו שמי. רק הגל השני התחיל להתייחס לתוכנו של הספר. אבל בהופעות הרבות שהיו לי על הספר עצמו, והספר הודפס במהדורה שנייה, ועכשיו מהדורה שלישית, וזה דברים ללא תקדים. מה שאני שמעתי, המחמאה הכי נעמה לי, אתה כותב על דמות הערבי מהבטן. אתה כותב אותנו מתוך כבוד. אתה כותב אותנו כאדם שמכיר אותנו. אגב, זה גם נתן לי היתר לומר להם כל מה שאני רוצה, בעברית, על מה שהיהודי חושב. ולא הייתה לי שום בעיה עם זה. זאת אומרת, המסקנה היא, הכתיבה מתוך כבוד לאחר, הכתיבה מתוך כבוד לשונה ממך, הכתיבה מתוך ידיעה של השונה ממך, לא לכתוב עליו, אלא לכתוב אותו מבפנים, היא הסוד, היא הסוד. והשונות הזאת לא מרפה ממני, ואני חושב שהיא טוב, היא עושה. וגם ברומן עכשיו שאני כותב אותו, אני עוסק בעצם בשונות בין בני אדם, ובשונות בין תרבויות, ובסך הכל, אני חושב שגם נעים, גם אני, כל אלה שיש להם יותר מתרבות אם אחת, בהתחלה התייסרתי מאוד מאוד מהסיפור, למה לא נולדתי צבר אלוהים אדירים? הייתי נולד קיבוצניק ולא סובל את כל מה שאני עברתי, את הוויה דולורוזה של להיות עולה חדש וכו' וכו'. ביום בערך אחד מישהו אמר לי, בלעוריי המוקדמים אמר לי, אלי, אני מקנא בך. אמרתי לו, על מה אתה מקנא? בבית ספר הערב דעת. תראה, על מה אתה מקנא בי? חשבתי, אגיד, אתה יפה, יש לך שיער, היה לי. ועוד כל מיני סיפורים כאלה. הוא אמר לי, אלי, אני מקנא בך שנולדת בבגדד, ואתה חי בישראל, והיית בקיבוץ, ויש לך שתי תרבויות. מה אני יודע, אמר לי? נולדתי פה בישראל, אני מדבר עברית. לא מכיר עולם אחר, אתה מכיר שני העולמות. וואלה, הלכתי הביתה ככה, נפוח חזה. ואמרתי, סוף סוף גיליתי בן אדם שמקנה בי, יכול להיות שהוא צודק במה שהוא אומר, בוא נוחז את זה, לא היה לי שום דבר, כלום, בקושי רעבתי לי לחם, בוא נוחז את זה ביד, כי הייתי גם בלי משפחה, עבדתי ביום כנער שליח, ובערב למדתי לבית ספר תיכון, ואחרי בית ספר הלכתי לשחק תיאטרון, ואל תשאלו, במקום לאכול הלכתי לקונצרטים ועוד ועוד, ואמרתי, השונות הזאת, בעצם אפשר להפוך אותה גם לנכס, ואפשר להפוך אותה לכלי של קומוניקציה עם הקהל, עם האחר, ואם חסר משהו, זה באמת הקומוניקציה עם האחר. הבנת האחר ולמצוא שפה משותפת איתו, מתוך כבוד ומתוך הכרה שלו עצמו. והאחר הזה יכול להיות כל אחר שאתם מעלים על הדעת כמובן.
ביצירות של שניכם, מוטיב הזמן הוא מאוד מאוד דומיננטי. אצל כל אחד בצורה אחרת. אצלך, אליונים, הרבה פעמים האהבה והזמן, שני הכוחות הגדולים שהם מניעים פה, קוראים זה בזה. הרבה פעמים הזמן כרוך בהחמצה של אהבה. אפשר לראות את זה גם באהבת שאול וגם בשאר ובעוד רומני. איך אתה תופס את המוטיב הזה של הזמן, גם ביצירה וגם בחיים? האם הוא גורם להכה על חטא או שמה, או אולי להפך, הוא גורם מנחם, משכיח, מרפא? מהו הזמן בשבילך? רק הכה על חטא. כי אם הוא היה גורם ברפא ומשכיח, אז הייתי מבסוט ורגוע, והולך לישון לי בשקט. הזמן והאהבה, שני הכוחות האלה באמת, שניהם כל כך לא בטוחים. מי בטוח באהבתו? איפה יש אהבה שאתה בטוח בה? אין דבר כזה. אז האדם עשה לו מיסודים, חתונות, וזה, וקשר כלכלי, וכזה ואחר, והכל בגלל זה שהוא יחזיק איזשהו דבר שיש בו מין קביעות, או מין זמניות, אם הוא לא רוצה לפוצץ את זה. וכמובן, במה שנשאר, אני עוסק בזה, איך לא משתמרת האהבה, לא רק הזמן, זאת אומרת, איפה הכישלון הגדול שלנו כבני אדם? שכבר יש אהבה כזאת גדולה עם אביגיל, והוא לא מצליח לשמר אותה, והטמבלית הזאת לא מצליחה לשמר אותה, ההפך, היא בועטת בכל רגליה, ויותר משתי רגליים, כדי להרוס אותה, לא לשמר אותה. והוא כל הזמן רודף אחריה כדי לשמר. וזה גם מוטיב הזמן. הזמן הוא חמקן, אני לא חוגג ימי הולדת, אני שונא תאריכים, אני מתעב את תחילת השנה החדשה עם כל הסמכות שלה. אני לא מבין מה אנשים חוגגים ימי הולדת, שהזדקנו עוד שנה לכל הרוחות. אני כל הסיפור הזה לא מובן לי, אני כל הזמן עומד מול הגלגל הזה של הזמן, מנסה לעצור אותו שילך יותר לאט, והוא לא הולך יותר לאט, הוא הולך הרבה יותר מהיר. כמו כל דבר טוב, הוא הולך מהר מאוד, כמו שאתה לוקח לפה חרקום, ברחת לחום, איך הוא נמס לך בפה בלי שאתה מרגיש, או שער לבנת, איזה יופי, הוא נמס לך לפני שאתה מרגיש טוב, אתה רוצה לשמר את הטעם, גם האהבה וגם הזמן, הם חמקניים ביותר, ואיתם אתה כל החיים בא חשבון, ואסור לך בכלל להירדם לשנייה, ואסור לך להרפות לשנייה, כי זה לא עוזר לך. הזמן לא הפך אותי אדם מפויס, לא הזמן אלא הקילומטראז' של החיים בכלל, אולי הפך אותי ליותר מפויס, אני לא בטוח. למדתי רק להסתיר, זאת אומרת, למדתי לצעוק או לפעמים שאני מתפרץ באיזשהו מקום, אני היום מתפרץ לעתים נדירות, פעם הייתי מתפרץ לעתים יותר קרובות, קשה להאמין עליי, אבל זה הכובד של הקילומטראז' שהפך אותי למפויס, לא הזמן. הזמן גם לא לימד אותי משהו מיוחד שאני שהוא עוזר לי, למשל. לא, לא, הוא לא נתן בידי שום מפתח לגלות סודות הזמן. הוא רק חוקק בי את אותותיו, והחקיקה הזאת מכאיבה לי ביותר. מותר למחוק כף אם אתם רוצים. פרופסור רייבי, ביצירותיך הזמן והגיל. ‫מופיעים פעמים רבות גורמים ‫שמביאים איתם ניסיון, פרספקטיבה, ‫אבל מצד שני, ‫לעיתים דווקא הזמן שולל דברים. ‫אין רגש, אין תשובה, ‫אין מזון טבעי, אין זמן. ‫ספר לנו איך אתה תופס את גורם הזמן ‫גם ביצירות וגם בחיים, ‫ואם תועיל לי קול לנו גם מהשיר בגילי, ‫נודה לך מאוד.
אני אקרא את השיר בגילי. בגילי אין לי זמן יותר לחיזורים, ואין לי זמן יותר לאהבות, ואין לי זמן יותר לאחרים, ואין לי זמן לזמן. בגילי אני יתום וגרוש ואלמן, ומאהב ומנוסה. העבר כבר מאחוריי ומעט זמן לפניי. כדי למצות את הכל בחשאי, אינני יודע עד מתי. מה שמרגיז אותי, שאתה אומר שאין לך זמן לחזר, אז למה נעשה את המאהב בשל? זאת הבעיה אלי. כן, זאת הבעיה. כן, הזמן, אני חושב שזה לא רק אני. האומן הוא איש צעיר נצחי. אבל זה שקר, זה ממש שקר, כי אין יותר מודע אל הזמן מאשר האומן. ובשבילי באופן אישי הזמן הוא ממש אויב, מאז ומתמיד. זאת אומרת, זה לא חדש, זה לא בגלל הגיל שהולך ומתקדם. מאז שהייתי ילד, רציתי להיות מבוגר. וכל החברים שלי היו יותר מבוגרים ממני בהרבה. ובמעבר מהילדות לקצת יותר, גידלתי שפם כדי להיראות מבוגר. וכשזה בא, גילחתי את השפם כדי להיראות צעיר. זה טרגי. זה טרגי כשיש לך מודעות לזה, כשאתה רוצה להיות ילד, כשאתה רוצה להיות מחזר. חמדנות. ליוצר יש יצר מאוד. הוא גוש של יצרים. זאת אומרת, זה יצר וזה יצירה, זה הולך ביחד. ובגלל הנורמות החברתיות, הוא משקר. הוא לא יכול להראות את זה. ולכן הוא עושה את זה בשיר. כן? יש לי שיר בעברית, כי זה ויכוח עם אלוהים, שאומר, יכולתי להיות אביך, כי אני דומה לו, כי אני אולי בגילו. יכולתי להיות אחיך, כי אני דומה לו, אבל אני לא. זהו, אני לא. וזה שוב אחת ההחמצות. אתה כל הזמן מרגיש שאתה מחמיץ את החיים. ולפעמים אני רוצה לשחק מחבואים, ואני לא יכול. לפעמים אני רוצה לשחק תופסת, ואני לא יכול. ולפעמים אני רוצה לקשקש על הנייר, סתם לקשקש. תפוס צבע ולקשקש, ואני לא יכול. והזמן הוא אויב, בשבילי הוא אויב. אני זוכר סרט לז'אן פול בלמונדו, לא כולם מכירים בטח, זה הדור שלנו. כן, הנפלא. הוא מבקר באיזה מוזיאון, יוצא לעשן סיגריה על הספסל בחוץ, ואז באה איזו אישה יפה, צעירה מאוד, מבקשת שידליק לה את הסיגריה. אז מדברים שתי מילים, שלוש מילים, היא אומרת לה, יאללה. אומרת לו, לאיפה? הוא אומר לה, למלון. אומרת לו, מה? כל כך מהר, עוד לא דיברנו. אומר לה, בגילי אין לי זמן לחזר. והשירה זה הבמאי שרציתי להיות, זה הילד שרציתי להיות, זה הצעיר הנצחי שרציתי להיות. ואני עושה מודע להבחנה הברורה בין הזמן והריתמוס הפנימי
לבין הזמן. אתם יודעים מה זה 80 שנים בהיסטוריה? זה ממוצע אצלנו היום, זה 80, נכון? מה זה 80 שנים? זה כלום. זה בין רגע. ולא הספקת לעשות כלום. אני תמיד נוהג לומר, חברים, חצי מהחיים שלי בזבזתי כדי לענות על ציפיות ההורים. והחצי השני עכשיו אני מבזבז כדי לענות על ציפיות הילדים. מתי אני חי לעצמנו? אנחנו לא חיים לעצמנו. זה נורא, וזה היום. אשריהם וטוב להם אלה שחושבים שזה סלבי, ואלה עם החיים, והכל בסדר, ובילדותם הם ילדים, ובבגרותם הם מבוגרים, ובזקנותם הם זקנים. אני הייתי רוצה להיות שלמה המלך. לא פחות. רוצה להיות חכם באדם ועשיר באדם ולהתחתן עם 1,000 נשים. כדי שאני אוכל להגיד הבל הבלים הכל הבל ואין חדש תחת השמש. רק הוא יכול להגיד את זה. מי אנחנו? אז אנחנו, כן, ברק עובר כזה, אלה הם החיים, הם מפחידים, הם מבוזבזים לפעמים, והם יקרים והם יפים, והם רוצים למצות אותם עד הסוף. על הזמן שבתוך השירים שלי אני שוב לא יודע, לא יכול לדבר, אבל זה הקשר שלי עם הזמן האובייקטיבי. אני ברשותך, אני ברשותך שתי חוויות קטנות על ציר הזמן. אז יש לי שני צירי זמן. ציר הזמן הראשון זה אום כלתום, תכף תשמעו למה. וציר הזמן השני זה קיבוץ משמר העמק. למשמר העמק הגעתי לפני שמלאו לי 13. ואני זוכר את המקום הזה בחדות, אני חושב, בלתי רגילה. בני המקום לא זוכרים אותו כך. ואני מקפיד כל שנה לבוא למשמר העמק, פעם עד פעמיים. ולשהות שם לא יום יומיים, שבוע, שבועיים, הם נהדרים אליי, נותנים לי דירה, מטפלים בי, אני יושב שם, כותב, חושב, בורח מהחיים לבד. עכשיו, מה הסוד, למה אני כל כך אוהב להיות שם? אני רואה את האנשים, מי שנשאר, מה שנשאר, של ראשית שנות 50 כשאני הכרתי אותם. ואני רואה אותם היום, כולל החתיכות שמתתי עליהם ושלא הסתכלו עליי. ומה שנשאר. ואני רואה את העצים שגדלו, ואני רואה את התשעים, ואני רואה את הבתים שהשתנו. ואני חוזר על ציר הזמן הזה, ויש לי תענוג מיוחד, ואני רץ לשולחן הכתיבה. ציר הזמן השני זה אום כלתום. בשבוע שעבר קראו על שמה הרחוב במזרח ירושלים. ואני אמרתי, יש תקווה לעם העברי ויש תקווה לעם הערבי. העירייה של ירושלים קראה רחוב על שמה של אום כלתום. עכשיו, למה היא ציר הזמן של חיי? כי על שדי אמי, כשינקתי את שדי אמי, התחלתי להזין לה. עכשיו, אני זוכר כל שיר שלה בנקודת הזמן שהיא שרה אותו. כן? עכשיו, כשאני מאזין לשירים האלה היום, אני חוזר בחזרה לאותה שנה ואותה חוויה. ואין דבר מתוק יותר מאשר החזרה, לא היקיצה לחזור לעכשיו, אלא החזרה לאותו רגע, אותו לילה, אותו אחר הצהריים, אותו בוקר, תלוי מתי אני זוכר, האזנתי לשיר הזה בפעם הראשונה. וזה מזל גדול. ‫בהקשר הזה של הזמן, ‫בקצרה, איך אתם מסתכלים היום ‫ממרחק השנים על יצירת הביקורים שלכם? ‫פרופסור הרייני. ‫אם יורשה לי לנצל את 2-3 הדקות האלה ‫לקרוא שיר בערבית, ‫כי אנחנו במחלקה לערבית, ‫וקהל רב דוברי ערבית. ‫מה
מתוך איזה קובץ, תגיד? מתוך קובץ שנקרא אעטיני פורסתן אוכרה, השיר אנשיד אל-ג'ליל משירי הגליל. השיר הוא, למי שלא יודע ערבית, שיר על עצמי ממנו ועל משפחתי. אבות אבותיי, האחד שאנחנו זוכרים לפני 600 שנים, היה נשוי עם שתי נשים, אז אסרו ביגמיה והוא לא רצה לגרש אחת מהשתיים. ויש כמובן תשתיות כאן על אלף לילה ולילה, וישוע הנוצרי שהלך על פני המים, ומרים, והעיר צפת, והרבה מהתשתיות. אפשר שם? בבקשה. الليلة كان الجليل نائما على صدر حبيبتي يحلم بطفولة هاجرت وعششت في لحية الحرمون فجاء فارس من الشرق ووضع بيضا ففقس البيض رويدا رويدا وسميت المدينة صفة استيقظت حبيبتي من نوم الجليل فإذا بالطفولة تكبر وتزداد عددا فجاء شيخ من لبنان أمير يقولون قبل أرض الجليل فامتلأت شفاهه زبدا قلت أين بحيرة الجليل قالت مشت على سطح السيد لأن مريم أخطأت وادعت أنها لم تخطئ أبدا استرحت تحت السنديان على ساحل البحيرة فإذا بالجان يحمل صندوقا لتخرج منه أجمل الحوريات فتجعل الجان إنسانا وتجعل الملك عبدا سجدت وبسملت فخفت كثيرا وصار فمي جفافا هل سيرويه النهر المعمداني أم ستنقذه السماء برقا ورعدا رسمت لي جناحين وطرت فلاحقني الجليل إلى بلدة يقال لها المغار سقطت فيها عند الولادة على رأسي صرخت من جوف رأسي صرخة تشق السرمدا وهناك برت وأحببت وتزوجت اثنتين على سنة الله ولم أبحث عن اثنتين غيرهما إني لم أرد أن أطعن الكبد فجاء شاهد من أهله وحرم بالإضافة للخنزير والخمور تعداد الزوجات على الجليل وتعداد العشيقات على الكرمل وقال لي لا تطلق أحدا فطلقت نفسي حفظا لصون الحب والشعر والحلم ولم أعد أحلم أبدا היצירה הראשונה בקיצור הייתה איך אפשר לאהוב, כלומר כשאין אהבה איך אפשר לאהוב, ויצאה אז בהוצאה לאור בשם עקד. כל אלה אנחנו שעדיין לא התקבלנו ולא הוכרנו ועדיין קיבוץ מאוחד וספריית פועלים ועם עובד לא הוציאו לנו ספרים, הוצאנו בעקד. לא שמבחינה איכותית, חלילה, או עריכה, או עורכים הם פחות, אבל לא נחשיבה לקונסנזוס של מי שיכול לקבל משוררים או לא. השירים הם יותר תמימים, יותר רומנטיים, כיאה לאותה תקופה ולאותו גיל, אבל אני עדיין אוהב אותם לא פחות מהחדשים. תודה. בבקשה, אלינה. היצירה הראשונה שלי היא מפריח היונים, היצירה, לא, אתם רואים, יצא לי פסיכולוגית מה שהתכוונתי להגיד כנראה. היצירה שרציתי לכתוב הראשונה זה מפריח היונים, אבל יצא תרניגול כפרות, אין זמן לעסוק בזה, למה יצא תרניגול כפרות.
בתרניגול כפרות יש את ניחוח יצירת הביקורים, אולי אפילו את הניחוח של הבוסר הספרותי. אני לא חושב שהיא יצירה מבחינה ספרותית, למשל, הכי טובה שכתבתי. אבל הספר הזה פרץ בצורה לא תאומן אל תוך התודעה הציבורית, וגם היום אחרי 28 שנים מאז שהוא יצא לאור, הוא עדיין נמכר היטב ומדובר בכל מקום, ולא מזמן ביקשו להוציא אותו לאור באזרבייג'נית, ולפני זה בטורקית, וכל פעם יש לי הפתעה חדשה. אבל אולי החוויה הכי חשובה בעניין הזה, לפני 3 או 4 שנים, הספר עמד לצאת פעם שנייה בגרמניה, בהוצאה אחרת שרצתה תרגום משלה, תרגום חדש. ואני לכבוד זה החלטתי לקרוא את הספר, אדם לא קורא את הספרים שלו כל יום, והתבודדתי אצל חברים בתל אביב, הבית היה ריק, וקראתי את הספר, מתחילתו ועד סופו. ובכיתי בכמה וכמה מקומות. כל יוצר בוכה ביצירותיו בינו לבין עצמו. וראיתי שאני בוכה באותם מקומות שבכיתי בהם גם קודם. נוספו להם גם מקומות אחרים, ולמדתי לדעת שכתבתי נכון את התחושות שלי, ולא הייתי משנה בו מילה. השאלה האחרונה, ואחר כך אנחנו נראה אם יש, נקדיש אולי כמה דקות לשאלות מהקהל, אם יש. השאלה האחרונה, גם בתקופת הג'היליה, טרם ימי האסלאם, האמינו שהמשורר מקבל השראה מהג'ין הפרטי שלו, שיוחס בו ומשרה עליו, כמו המוזות אצל היוונים. כיוצרים שההשראה שורה עליהם, שיודעים לתמצת, לזקק את הרגע, מה תאכלו לנו לסיום? אלי אמיר. מה אני אאחל לכם לסיום? לעצמך גם, בסדר. ולעצמי, לקרוא נכון שירה, לקרוא נכון ספרות, להזין בלב פתוח למוזיקה, ולאהוב בני אדם. כן, טוב, הסיפור של הג'ין הוא כמובן שנוי במחלוקת, אבל להסתמך על סורת שוערה וקוראן יקרים, זה עוד יותר קשה אפילו, כי שוערה פאקון, שקרנים, כן? וזה גם אפלטון טען, כי המשורר מחכה את המציאות שהיא חיקוי למציאות יותר עדית, אלי יוון, היוונים חשבו שהמשוררים מקבלים את ההשראה שלהם אלי האולימפוס, אלים, כלומר מקבלים אלים, אבל על זה אף אחד, אנחנו חושבים שאנחנו מקבלים את ההשראה מהחיים, מהאנושים, ואני אקשר עם מה שאמרתי באחד הפרקים כאן, שבעצם תפקידה של השירה להזכיר לנו שאנחנו בני אנוש, בני אנוש הם כל חולשותינו האנושיות, שאנחנו מתאהבים ומקנאים ומשקרים, אנחנו בני אדם על כל חולשותינו האנושיות. תפקידה של השירה, כמו שאמר הלקין, לבוא ולעשות מכל זה משהו יפה. ככה, שניהם דיברו על נושאים מעניינים. הראשון שפרופסור ארדי אמר שלכתוב שמשורר ערבי כותב בעברית זו אמירה, רציתי לשאול מבחינה אישית וקלית איזו אמירה זו מבחינתו. ודוקטור אמיר אמר ש... זה דוקטור בלוף, זה דוקטור גבול. איפה? זה יותר חשוב. יותר חשוב, בסדר. ודוקטור בלוף אמר בסדר. ודוקטור אמיר אמר
שהחברה הערבית לא... הוא נגע בנקודה שאם מישהו חווה את זה לרצון שלו יודע על מה מדבר. שהחברה הערבית לא מחבלת ואין בה פשרה, אם הוא יכול להתייחס לזה מבחינת העניין הדו-לשני. יש לנו בדיוק חצי דקה. שוט. הזמן. כן, הזמן שרודף, אגב, הדיון שלנו על הזמן. אמירה, אני חושב ששיר שאין בו אמירה הוא לא שיר. כל יצירה חייבת להיות באמירה, ואני בכוונה אומר אמירה במובן שדר מסוים. אני נזהר מאוד מהמילה מסר. כי מסר זה מוסר, וזה לקח, וזה שיעור, וזה הופך אותה ליותר דידקטית, ואני נגד יצירה יפה דידקטית. אז אמירה, מבחינה זו, שיש אמירה מסוימת. זה לא אומר הצהרה, כן? זה לא אומר סטייטמנט, אלא אמירה. כלומר, כשאני קורא מילים, המילים יש בהם תכנים, ויש בהם אסוציאציות ודמויות, דמיונות, ולכן יש אמירה מסוימת, להבדיל ממסר. יסמין עוסק במפגש בין שני העמים. דרך הגברים שלו, העם הפלסטיני והישראלי. והציר בספר הוא איך הם יחיו יחד. האם יש דרך שבה הם יתפשרו. ובוויכוחים הרבים, בדו-שיח שיש בינו לבין יסמין, הוא אומר לה את הנקודה הזאת. כי יותר מאוחר בספר אנחנו יודעים מה העמדה שלו ואיזה פשרה הוא מוכן לעשות כדי להגיע לשלום ולחיות גם עם העם השני. והיא מגיעה לקראת סוף הספר גם לאיזושהי תובנה שגם היהודים האלה השקיעו ממש דם ויזע בארץ הזאת, והסיפור הוא יותר מורכב מאשר כולה שלי או כולה שלו. אוקיי, יש עוד שאלה? כן, בבקשה. יש שאלה ביקש לי מה שאמר התקציב על הפשרה הפלסטינית. כן. הוא אמר יש שאומרים שהתרגום זה בגידה לשפה או בגידה לאומן או בגידה ליצירה, כי אתה מתי שאתה הולך לתרגם משהו, אתה לא מתרגם את זה ממש איך במקום. מה אתה אומר על זה? זה דבר אחד. דבר שני, אתה אומר שמתי אתה כאילו מחווה את זה יצירה, אתה נכנס לדמותה של הדמות שלך. איך אתה נותן לי מנגנון כזה שאני יוצאת בשלום מהדמויות האלו? הרי בג'יל ימול, מתי שאני יוצאת מהיצירה, מיד נכנסת לאיזה מסך של שיגעון. אם אני מחברת יציאה ונכנסת לדבר הזה, מה אתה מציע לי? איזה מנגנון אתה מציע לי ולצאת משלום מהדבר הזה? ודבר אחד... רגע, אני לא אשקור את הכל. אני מנסה לזהם כל זה. משהו לפרופסור אלוהי דה, מאוד מקמם אותי, מה שאמרת בשיר שלך, מה שאמרת עכשיו, אני מרגישה שאתה תמיד במאבק הזה, משהו... אנחנו התייחסנו לזה, לשניות הזאת בין... משהו קשה לך, ואתה... מדף כזה, למספרים, לאן אין שיעור גלדה. אוקיי, אלי אמיר, אם תוכל לענות, אנחנו פשוט... זמן קצר. יש שאלות לא... שכחתי מה שאת... תראי, היציאה, התרגום. כן. התרגום זה נכון, מישהו אמר על התרגום שזה נשיקה דרך מפחד. לפעמים, אם אין ברירה, גם נשיקה דרך מפחד היא נשיקה. קיים הדבר הזה, אני חושב שעדיף שבין הארץ האחרת יתרגם אותך. נגיד שגרמני יתרגם אותי, אבל גרמני לא... ששפת אמו היא גרמנית, הוא יתרגם אותי. במקרה של יסמין, למשל, תרגם את הספר חוסיין סראג, שהוא העיתונאי המצרי. והתרגום היה מצוין, כי מה ששמעתי וגם מה שאני קראתי, הוא זרם עם הספר עצמו. יש פספוס מסוים בעיקר בשירה, אבל אפשר להתגבר עליו אם האדם באמת נכנס לתוך הספר. עכשיו, הדמויות של, של מה שאנחנו כותבים עליהם, לעולם לא עוזבות אותך. אתה יכול לנוח מהן חצי שנה, שנה, לכן גם יש הפסקה בין כניסה מרומן אחד לרומן שני, כדי קצת להתרחק. אבל למעשה כל הדמויות האלה חיות בך בתוך הספר עצמו, והן הופכות להיות חלק מהחיים שלך. ואתה צריך ללמוד לחיות איתם, אבל לשים אותן על המדף כל אחד בתורה כשמגיע הזמן. זאת אומרת, עכשיו הגיבורה ברומן הבא שלי קוראים לה מיכל.
כרגע אני אוהב את מיכל, מת על מיכל. לא יכול לאהוב את אביגי, גם לא יכול לאהוב את יסמין. כשכתבתי על יסמין, אשתי שתחיה, אמרה לה, מוציא לאור שלי, הוא לא ייתן לך את הספר לעולם. אמר לה לה, מה היא אומרת לו, הוא כל כך מאוהב ביסמין, שהוא מתעסק איתה 24 שעות, הוא לא יכול להיפרד ממנה. אבל בסופו של דבר, לצערי הרב, נפרדתי גם ממנה, אבל היא על המדף מולי, וכל יום אני עובר ומלטף אותה. היא לא מורחת לי. רק משפט אחד. יוצר אומן שלא החי על הר געש כל הזמן, כן, ולא נע ונד כל הזמן, הוא לא יכול ליצור. ואם אני... משהו אני צריך לעשות לך, אז אם אני קוממתי אותך, אז עשיתי את זה. טוב, אני מודה לשני האורחים שלנו, הסופר דוקטור אלי אמיר והסופרת מיכל שיר, ואני מודה לפרופסור אמא ריידי. מפגש מרתק ומעשיר, מעורר השראה, מול דימיל ראי, השוקלן בזילן. אנחנו עומדים בפרקו של חג החנוכה, אז חג אורים שמח לכולכם. תודה רבה לך, הילה. כל הכבוד לך על הרחייה ועל ההכנה. תודה רבה גם לך.